עד שתעלה המצגת, אני אגיד, לפני כל או במהלך, בפתחה של כל מהפכה תעשייתית, תמיד הזהירו שזה סוף האנושות, סוף העבודה האנושית, האדם יאבד את מקום עבודתו לטובת המכונה, ובאמת נשאלת השאלה, האם הבינה המלאכותית זה כמו עוד מהפכה תעשייתית שעברנו? מעניין לראות את הקצב, כדי קצת לתת מענה לשאלה הזו. אתם רואים פה את מספר השנים עד ש-25% מאזרחי ארצות הברית השתמשו בכל טכנולוגיה. אז אפשר לראות פה את החשמל 46 שנים, טלפון 35, טלוויזיה 26, קופצים למובייל פון זה כבר 13, האינטרנט 7 שנים. כשאנחנו מתקדמים לעידן הטכנולוגי הנוכחי, אפשר לראות את הגרפים, הספירה היא בימים. דיבר היום המבקר באמת על הקצב המאוד מאוד מהיר. תוך 5 ימים 11 מיליון משתמשים היו לצ'אט GPT בגרסה הראשונה כשהוא חדר. כלומר, מדובר פה על מהפכה, אפשר לראות יותר מהיר מהפייסבוק, טוויטר, נטפליקס, מכל מה שאנחנו מכירים. חדירה מיידית. לא הייתה חברה כזו שחדרה בקצב כזה מהיר, וטכנולוגיה שבמהירות כזו גבוהה חדרה לשימוש יומיומי של האנשים, לא רק של המומחים. אז הגופים הבינלאומיים מתייחסים לזה מאוד ברצינות. בדבוס הקדישו לזה בינואר מושב שלם, בכנס הכלכלי של דבוס, ופה אתם רואים את התחזיות של ה-World Economic Forum. אז אפשר לראות, ה-World Economic Forum חילק בעצם את המקצועות לכמה תחומים. יש כאלו שיהיו חשופים מאוד, ויש כאלו שלא. מתוך אלו שחשופים, פה אתם רואים את המקצועות החשופים ביותר, שהארגון צבא, אז יש כאלו שהם חשופים, אבל זה בצבע אדום, כי הם חשופים לאוטומציה, הם חשופים להחלפה. כלומר, זה מקצועות שהבינה המלאכותית באמת תחליף אותם. אני לא אקריא את הרשימה, כולכם רואים, אבל יש מקצועות שדווקא חשופים להעצמה. אלו תחומים שבזכות הבינה המלאכותית, הפריון של העובדים יגדל משמעותית, והצמיחה של אותם ענפים תהיה מאוד משמעותית. ופה כבר נשאלת השאלה, איזה עובדים באמת יעשו את קפיצת המדרגה, וילמדו להשתמש באמת בבינה המלאכותית, כדי לשפר את הפריון שלהם, כי אם לא תעשה את זה, וזה נכון לכל אחד מאיתנו, נוחלף על ידי הבינה המלאכותית. כלומר, זה עלינו לעשות את האדפטציה הזו. אז רואים פה באמת את ההבדל, את הענפים, שיעשו את קפיצת המדרגה. לעומת זאת, יש מקצועות בעלי חשיפה נמוכה ביותר. אלו מקצועות שכנראה הבינה המלאכותית לא תחליף אותם. זה תחומים של חינוך ואנשי דת ועוזרים משפטיים ועובדי סיעוד ביתי, שזה תחום שנמצא בביקוש ורופאים מרדימים. שוב, זה לפי ה-World Economic Forum, אבל התחזיות הן רבות והן משתנות ככל שמתפתחת הטכנולוגיה. פה אנחנו רואים את המקצועות שמספר המשרות בהן, אבסולוטית, צפוי לקטון ברמה, במידה הגבוהה ביותר, המהירה ביותר. אז אפשר לראות פה סך הכל ב-5 שנים את הירידה שצפויה במיליוני משרות, ואתם רואים פה את בעצם את המקצועות שנמצאים בסיכון. מנגד, אפשר לראות שיש מקצועות, סך הכל עלייה ב-5 שנים של משרות בתחומים, שזה נראה לנו כאילו רשימה שאותי היא מאוד הפתיעה. אבל כנראה, ולדעתי, אנחנו גם לא יודעים עוד לנבא חלק מהמשרות שיבצרו לנו, וזה אומר שאנחנו באמת לקראת שינוי רציני. אז אם אני מסכמת את התחזיות של ה-World Economic Forum, אפשר לראות שאומנם ייווצרו 69 מיליון משרות, ייעלמו 83, בנטו מדובר בערך ב-14 מיליון משרות שיצומצמו, כלומר השינוי נטו הוא שלילי, זה בערך 2% מסך הכל המשרות לפי ה-World Economic Forum, אבל אם מסתכלים על השינוי, השינוי מגלם 23% מסך הכל המשרות העולמיות, כלומר אלו שיעלמו ואלו שיבצרו. כלומר, זה disruption רציני לשוק העבודה ובהחלט צריך להערך אליו. אפשר לראות פה גם את המקצועות שצפויים לחוות את הגדילה המשמעותית ביותר לדעת ה-World Economic Forum ובאחוזים. זה כבר לא במיליונים, כי זה מקצועות שהם רק בצמיחה, אנחנו מדברים על המפתחי בינה מלאכותית ו-machine learning. זה מקצועות שנמצאים כמובן במחסור, עדיין לא הכשירו את מספיק אנשים לתחום. Sustainability, אפשר לראות בתחום הקיימות, יהיה מחסור בעובדים, אנחנו נעסוק בזה במושב הבא.
בינה מלאכותית, ביזנס אינטליג'נס, אינפורמיישן סקיוריטי, פינטק כמובן, כלומר תחומים רבים שבהם עדיין מספר העובדים הוא כל כך מצומצם שאין מה לדבר על הגידול אלא באחוזים. וישראל דיברה על זה עשרה, המוכנות של המשק הישראלי להטמיע את הבינה המלאכותית היא לא מהגבוהות, אפשר לראות פה, אנחנו אמנם במקום 30, אבל אפשר לראות לצד מי, לצד ערב הסעודית וצ'כיה, משני הצדדים שלנו. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על עצמנו כסטארט-אפ ניישן, בהחלט יש לנו לאן להתקדם. ובנק ישראל עשה ניתוח יפה לנתוני ה-IMF, קרן המטבע הבינלאומית, והוא בחן את ישראל, בחן את מידת החשיפה של המשק הישראלי, אל מול מידת המוכנות. ואפשר לראות את ישראל יחסית למשק שמאוד חשוף. אנחנו משק שהוא סטארט-אפ, שהרבה מקצועות שהם ברי החלפה על ידי הבינה המלאכותית, או שפוטנציאל העצמה, אבל אנחנו נפספס אותו, כי אנחנו לא מספיק מוכנים, לא נערכנו מספיק. ואני מצטטת לכם פה צעדי מדיניות מומלצים שבנק ישראל פרסם אותם בדוח בנק ישראל האחרון, ממש לאחרונה במרץ. אז הוא מדבר על תשתיות טכנולוגיות מתקדמות יותר, על הון אנושי מיומן, חדשנות ויזמות, רגולציה מתאימה, התייחסה לזה גם השרה. אין ספק שמערכת החינוך צריכה להתייחס לזה, לא רק מערכת החינוך של אקדמיה, אלא גם הכשרות מקצועיות, גם טווח קצר. צריך לזכור, השינוי הוא כל כך מהיר שאנחנו לא יכולים לחכות שמערכות החינוך והאקדמיה יערכו כדי להכשיר לנו את דור העתיד. זה הדור שנמצא היום בשוק העבודה. אותם 4 מיליון שנמצאים בשוק העבודה כבר צריכים לעבור את ההתאמה הזו. ואני רוצה לצטט פה ממש לפני סיום את המלצות ועדת תלם לקידום הבינה המלאכותית ומדע הנתונים. הם פורסמו, ההמלצות האלו, כבר במרץ 2021, ועדיין חלק גדול מההמלצות לא יושמו. מבקר המדינה התייחס לזה בפתח היום, והוא עושה על זה דוח כרגע. הכשרות הון אנושי לתחומי המחשוב על ומרכזי מידע, יש מחסור עולמי בסגל אקדמי ובאנשי מקצוע בתחום. ישראל, אם היא רוצה להתחרות על האנשים האלו, כולל הטלנטים המקומיים, צריכה לתת תמריצים בהתאם ולמשוך את האנשים כדי לעסוק בתחום וכדי להישאר בישראל, שגם ככה האתגר שלנו למשוך את הטלנטים הולך ונהיה יותר ויותר מאתגר. פיתוח קורסים וכלים בתחום ה-NLP, בתחום השפה שלנו, השפה העברית והערבית, הטמעת השימוש בבינה מלאכותית במשרדי ממשלה, במערכות הביטחון, בתעשייה ובסקטור העסקי כולו, ובתחום המחקר יש להרחיב את ההכשרה והיישום של הבינה המלאכותית במחקר האקדמי, ובאופן כללי באקדמיה. אני אתן לכם דוגמה של מרצה שאמר לבת שלי, לכל הכיתה, בתחום הביולוגיה, מרצה לביולוגיה, אבל אל תכינו לי את העבודה הזו באמצעות בינה מלאכותית. אני רוצה שאתם תכינו אותה. וזה לא להכין את הסטודנטים לעולם העתיד, כי בעולם העתיד, להפך, העובדים היעילים יותר יהיו אלו שידעו להשתמש, אבל בחוכמה ובתבונה בבינה המלאכותית. אז לסיכום אני אגיד, התפקיד של ההיערכות הוא לא רק על הממשלה. הוא מוטל על כתפי כל אחד ואחת מאיתנו, העובדים, על המעסיקים וגם על הממשלה. והממשלה צריכה לפעול לקידום ולעידוד הכשרות מקצועיות, לקידום תמריצים בתחומים הללו, בתחום האקדמיה וההכשרות המקצועיות. העובדים, כל אחד צריך לתפוס את האחריות על עצמו ולבדוק איזו הכשרה מקצועית, איך הוא יכול להשתמש בכלי הבינה המלאכותית בעבודה שלו. המעסיקים צריכים בשיתוף עם מנהלת המעסיקים לקדם הכשרות בתחום. והממשלה באופן כללי צריכה ליישם את המלצות ועדת תלם, שכבר לפני 3 שנים, למעלה מ3 שנים פורסמו. אני יודעת שב-2001 תושקע תוכנית לאומית להיערכות לבינה המלאכותית, אבל עדיין זה לא מספיק. לסיום אני נותנת הצצה מסקר שעשינו בקרב הציבור. רצינו להבין איך הציבור תופס את הבינה המלאכותית. אז אפשר לראות שלמעלה מ-50%, 56% עדיין לא עושים שום שימוש בבינה המלאכותית, ו-59% גם לא חוששים שזה יחליף להם את מקום העבודה, שזה קצת עומד בסתירה לתחזיות הגלובליות. אז בהחלט יש פה קריאה לפעולה גם לעובדים וגם לגורמים שמובילים את המדיניות. אני רוצה לסיים באיומים. האיומים הם לא רק בהתייתרות משרות. יש איומים של הגדלת הריכוזיות של ידע בחברות הגדולות בתחום ה-AI,
הגדלת אי השוויון בהכנסות, גם בין מדינות וגם בתוך המדינות, בין פרטים ובין חברות. איום לאנושות, כולם מדברים על זה, אנחנו לא נכנסים לזה במושב הזה, אבל צריך לשים את זה. בעיות אתיקה חמורות שהרגולטור צריך להתייחס אליהם, ודיסאינפורמציה שאני לא יודעת כמה מכם יודעים, המדינה הזו, השנה הזו, ישנה ציבה בבחירות בכל העולם, והאיום של דיסאינפורמציה באמצעות הבינה המלאכותית זה משהו שמאוד מאוד מטריד את העולם. על ההזדמנויות דיברנו, הגדלת הצמיחה, הגדלת הפריון, אני לא נוקטת במספרים של הגדלת הצמיחה, כי אני לא חושבת שמישהו יודע לנבא, אבל מה שברור זה שמדינות שישכילו להיערך כראוי למהפכה הזו, הן אלו שתהיינה מובילות עולמיות בתחום, וכנה לעובדים, עובדים שיערכו ומעסיקים שיערכו, אז הפירמות שלהן תהיינה מובילות, והעובדים יהיו אלו שיהיו אטרקטיביים בשוק העבודה, ולכן צריך להיערך.